באיזה מובן זה ראש השנה? כלומר, מה קרה ביום הזה? פסח יודעים, יצאו מצרים, אבל מה קרה בראש השנה? ידוע. נברא העולם בראש השנה, או יותר דיוק נברא האדם. אדם נברא בראש השנה, והעולם נברא בקפה ואלול. ביום השישי נברא האדם בראש השנה. אומנם המדע אומר שהעולם נברא לא לפני 5,000 שנה, לפני 13.5 מיליארד שנה, ושבריאת האדם, הופעת האדם, וכל ההוויה זה תהליך של מיליארדים שנים, אבל לא קשה, כי תירוץ ראשון, יום של הקדוש ברוך הוא זה לא יום שלנו. הקדוש ברוך הוא יש לו שעון אחר מהשעון שלנו. 1,000 שנים לפניך, ויום אתמול, רגע קטון, גלות 2,000 שנה. ב' דיברה תורה כלשון מיד. זה לא מעניין אותנו. איך נברא העולם? אם זה מעניין אותך, אין בעיה. לבוא ללמוד באוניברסיטה. אלא מה שמעניין אותנו זה שמירת שבת. ולכן התורה מספרת בצורה כזאת שיש שמירת שבת. וזה יותר חשוב מכל המדע, ואפילו מכל סודות הקבלה שקשורים לששת ימי בראשית. על כל פנים, זה ראש השנה, כמובן, שאז נברא האדם. אבל יש עוד דבר שני בראש השנה, שזה יום של תשובה. יום של חשבון נפש, נכון. יום הדין, שכשהוא מחליט מי ישיר, מי עני, שלום, מלחמה, על הפרט, על הכלל, על העולם, על ההוויה. מה זה קשור? דבר שלישי בראש השנה, שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. כמובן, כל יום אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. ברוך אתה השם אלוקינו מלך, אבל זה הכרזה גדולה, מלאכה גדולה. גם הדבר השני שאמרנו, שאדם נברא בראש השנה, אבל כל יום אדם נברא. כל בוקר הוא אדם חדש. אבל זה במיוחד בהתחלה. גם מה שאמרנו, שזה יום הדין, יום תשובה. כל יום צריך לעשות תשובה. אבל זה תשובה גדולה. נגיד 3 דברים. מלכות, בריאת העולם, האדם, ויום הדין ותשובה. וזה ידוע. מלכויות, זיכרונות, שופרות.
עשרה פסוקים, כל אחד. מלכויות, השם הוא מלך. זכרונות, זכור. את בריאת האדם. שופרות, תשמע כל השופר. זכור, שזה יום הדין, ותעשה תשובה. אז אנחנו יודעים שיש בראש השנה שלושה דברים. מלכויות, זכרונות, שופר. השאלה היא, כמובן, האם זה שלושה דברים קדושים שנפגשו באותו יום גדול, אז זה יום משולש. או שיהיה זה אחדות. יש רצף, יש רצף סיבתי. ואם ככה, במה מתחילים? כמובן מתחילים בזה שהקדוש ברוך הוא מלך. יש השקפות עולם שאין אל. יש השקפות עולם שיש אל, אבל הוא לא מתערב מה שקורה פה. יש השקפת עולם שהוא מתערב פה באופן כללי, השגחה כללית. אבל באופן פרטי, לא השגחה פרטית. ואנחנו דברים לא נכון. יש השגחה פרטית, הקדוש ברוך הוא מכיר כל אחד, יודע את המחשבות של כל אחד, את המעשים של כל אחד. הוא גם קובע מה שקורה בעולם. הדבר הכי קטן שקורה בעולם, הוא מסדר. הוא זן מביצי קינים עד גרמרים. ואפילו אדם, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, קיבל מכה באצבע, אלא גם מכריזים עליו מלמטה. כמובן זה קושיה, אם הקדוש ברוך הוא מסדר את הכל, איך יש לי בחירה חופשית, קושיה ידועה, זה לא הנושא שלנו. עיין הרמב"ם הלכות תשובה סוף פרק ד', אם אין לי טוב. לא, סוף פרק ה'. כלומר, אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא אומר. ככה גם פותח השולחן ערוך. הרי מה? אינו דומה התנהגותו של אדם. כשהוא נמצא מול מלך, להתנהגותו של אדם, בחדרי חדרים. זה לא המצאה של הרי מה? כתוב בסוגריים, שזה סיום ספר מורה נבוכים. כלומר, אדם צריך לחשוב כל רגע שהוא נמצא מול מלך. הוא להתנהג ביתה. רבי יוחנן זכאי לפני מותו, ברכות כ"ח עמוד ב', ברכינו חבין, יהי רצון שיהיה יראת השם ויראת בשר ודם. אמרו לו זה הכל, אמר הלוואי. כי כשאדם חוטא, הוא אומר, מי רואה לי? אותו דבר, שיהיה כלפי הקדוש ברוך הוא. כלומר, לא רק ידיעה תיאורטית, מופשטת, אמונית וכולו מספרי אמונה, אלא מוחשי, פה, כמו אדם שנמצא מולי, מלך, ושיביתי השם נגדי תמיד. אז זה בעצם יסוד הכל. זה התחלת השולחן ערוך. זה התחלת כל עבודת השם של האדם. ברור. אבל יש מדרגות. אדם נשחק
והוא שוכח שהקדוש ברוך הוא מלך. וכיוון שהוא מלך, אז העולם לא נברא, נזרק. אדם לא נזרק בעולם. כמו שאומרים, הפילוסופים, הקיומיים האקזיסטנציאליסטיים. כלומר, אתה פה, אתה קיים, עובדה. אי אפשר להכחיש את העובדה. מה תעשה פה? תיקח אחריות, תשמור את הראש, מה טוב, מה לא טוב, תיתן משמעות לחייך, לפי חוכמתך, לפי חוכמתך, לפי חוש מוסרי, אין מלך. אתה המלך. לא. יש מלך. זה מלכויות. ואם הוא ברא את העולם, הוא ברא למטרה מסוימת. ואתה צריך, בתור חייל של המלך, לחיות את החיים שלך על פי רצונו של המלך. למה הקדוש ברוך הוא ברא עולם כזה ולא כזה? שאלה טובה שאנחנו לא יכולים לענות. קצת ענווה, לדעת שלא יודעים הכל. אדם פה יושב בחדר, אפילו לא יודע איך זה פועל, פלורסן, איך זה פועל מיקרופון. הוא אפילו לא יודע איך ביתך רושף לפלדה, שבמפתח הזה פלדה. אתה לא יודע, אומר המהר"ל, איך עשב צומח, ואתה רוצה לדעת כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, אבל הקיצוניות הפוכה. קצת אפשר לדעת. קצת מבחינתי. מבחינתו יתברך, אני כמעט לא יכול לדעת כלום. מה זה כמעט? כלום. אבל מבחינתי, אני יכול לדעת הכל. כל מה שאני צריך לעשות, אני קונה שולחן ערוך ואני יודע. זה מבחינתי. ספר נפש החיים, שער ג', מצידו, מצידנו. לא להרבה. סיברתי פעם על הוגה אחד, ראה ילד על שפת הים, ממלא מים מן הים בכלי, שופך בחור קטן בחור. ילד, מה אתה עושה? אני מעביר את כל הים לחור הזה. אמר לעצמו, לך תדע מי יותר טיפש. הילד שרוצה להעביר את כל הים בחור הזה, או אני שרוצה להכניס את כל ההנהגה האלוקית לחור הזה של הראש שלי. לך תדע מי יותר טיפש. אבל מבחינתנו, אנחנו יודעים. ולכן, אנחנו צריכים לבדוק. נקודה ב', למה נברא העולם? למה נברא העולם? למה נברא אדם? מילים אחרות, זה זיכרון אצלנו. זה לא רק על מה שהיה בינינו. זה משהו חי. כך מוסבר בריחות, בספרים, ומיוחד בספר, דרך השם הרמח"ל. ופסח זה לא שאתה זוכר פסח. עכשיו פסח. כלומר, אותו אור אלוקי של פסח שהתנוצץ אז, ומתוך כך יצאו ממצרים, הוא מתנוצץ היום. אבל אין כבר צורך לצאת ממצרים. האור הזה מתנוצץ כל שנה באותו זמן. אברהם אבינו, כשבאו שלושת המלאכים,
זה היה פסח. מעריד ושיבה סיוגות. אפילו לוט. עוגות מצות. נתנה. כלומר, פסח היה קיים לפני יציאת מצרים. עד שהגיע הזמן שעכשיו. נצטוו בני ישראל לא לאכול מצה, לאכול מצה לפני יציאת מצרים. על מצות מוריהם יאכלו. אבל כתוב שאוכלים מצות בגלל שלא הספיק בצקם. כלומר, היום, המהות של היום, היא מתנוצצת כל שנה. כמו שאתה הולך בעיגול מסביב לעיר העתיקה, ואתה חוזר לאותו מקום. בדלת פתוחה, לא נעשה עוד סיבוב, עוד סיבוב. אותו דבר, אתה מסתובב בזמן, וחוזר כל שנה לאותו מקום. כלומר, בראש השנה נבראת. מזל טוב. או אולי לא נבראת. אולי השם יחליט שלא. הרי אמרנו, הזמן מסתובב. יש זמן מוצלח, פסח. יש זמן לא מוצלח. תשאלה. 17 בתמוז. לתת לבוא, יהיה שוב מוצלח, מועדים. הקדוש ברוך הוא יחליט. האם אתה נברא או לא נברא? אתה יכול להחליט שאתה לא נברא. ואז, או שאתה נברא למחצר, יכול להחליט כל מיני דברים. נגמר החוזה. אתה רוצה להמשיך? תחתום חוזה חדש. זה יכול. ומתוך כך, שופר. זה המשך של הזיכרון. כלומר, אנחנו שואלים למה נברא אדם, אני צריך לדעת כדי שהוא אוכל להמשיך. תשובה. שאלה קשה. כשהשם ברא את האדם, הוא נועץ במלאכים. כמו שכתוב, נעשה, לא אעשה, נעשה. מלאך אחד אמר לו, תהיה, תברא אותו. הוא בחור טוב, עושה חסד. מלאך אחד אמר, לא, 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 לא. מלאך ששמו שלום. הוא רב כל הזמן. מלאך ששמו צדקה, כן, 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 תהיה צדקה. מלאך ששמו אמת, זה שקרן מדופלם, אל תראו. ככה התווכחו המלאכים. כן, לא, כן, לא, כן, לא. למה השם שאל את זה? אז הוא אמר, בראתי את האדם. בזמן שאתם מתווכחים, בראתי את האדם. אז בשבילו הוא שאל. כי השאלות נכונות. האדם, השאלה הזאת, הוויכוח הזה בין המלאכים, הוא קיים עד היום הזה. אותו אדם, הוא גם צדיק וגם מושחת. הוא גם יצר טוב, הוא גם יצר. אותו בן אדם, יכול להיות אדם נפלא. עושה חסד, עוזר. בתוך שני הוא מתאפר. שקרן נורא. ושוב מתאפר. נותן כסף. ושוב מתאפר. עושה מריבות שאי אפשר את זה. זה אותו בן אדם. שהוא מורכב כך. המלאכים אינם מורכבים. כל מלאך הוא משהו, והם חיים ביניהם באהבה ואחווה ושלום ורעות. עושה שלום למרומיו,
כולנו דיברו שהוא זה לזה וכו' וכו'. אבל האדם הוא מאוד מאוד מורכב. זה מהותו. זה לא תקלה. זה לא שבמהותו הוא טוב. אני אומר כאן יצרה, הוא פתאום רע. תקלה ברכב. הרכב לא נוסע. הוא אפור. הוא רע, הוא רע, בן אדם, באמת. פעמים בטעות הוא עושה דבר טוב. יצא לו. למחד נצח פעם עשה דבר טוב. יצא לו. לא נכון. כך הוא תוכנן מראש. והוויכוח הזה בין המלאכים, שהקדוש ברוך הוא באמצע ברא את האדם, אנחנו קוראים לזה מחטף, זה לא מחטף. הכוונה שהוויכוח לא נגמר. המלאכים מתווכחים על כל אדם. זה היה שווה שיברא? או זה לא היה שווה? כל רגע, אדם בסכנה. להיות כך או כך. הרב אומר, תסתכל על העולם. תסתכל על האדם. חצי חייו, חצי זכאי. עשה מעשה אחד טוב, הכריע לקו זכות. וכן העיר, וכן המדינה, וכן העולם. תעשית משהו טוב, הכרעת את כל העולם לקו זכות. זו האחריות העצומה של האדם. האדם הוא כן ולא, לא תקלה. מי בראשית? הזכרנו, יש פילוסופיה, אומרים, האדם הוא כולו טוב. חברה קלקלה אותו, רוסו. יש אומרים הפוך. האדם הוא כולו רע, פרויד. הוא לא קורא לזה רע, הוא קורא לזה יצר הנערה, יצר הריות. והחברה עשה לו שטיפת מוח שצריך להתנגד. כלומר, לפי רוסו, האדם הוא טוב. הרע, תקלה. לפי פרויד, האדם הוא רע. הוא לא אומר רע, אבל הוא רע. הוא טוב, תקלה. בלבול מוח. ואנחנו אומרים לו, הוא גם וגם. זכור. זיכרונות. שנברית. והוויכוח הזה הוא כל רגע ורגע. כל שנייה אדם יכול להתהפך. יכול להיות רשע ולעשות שהוא להיות צדיק אדום, לא רשע. יכול להיות צדיק וטק, ליפול. מגובי גובים, גבוהים. גובי גבוהים. כמו... חנניה בן עזור שהיה נביא אמת, הפך לנביא שקר. יוחנן, כהן גדול, 80 שנה, נעשה צדוקי. וקורח של אורח הקודש, והסתבך קשות. ועוד ועוד. וירבעם בן נבט שהיה תלמיד החכם הכי גדול של כל עם ישראל, והיו כל חכמי ישראל לפניו כעשב השדה, רשע שיהיר. חטא והחטיא את ישראל. יכול להיות. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? הוא לא יכול לעשות כזה ולא... אם אני אומר, זה תקלה, טוב, הוא אומר, הוא סוע, הקדוש ברוך הוא עשה אותו טוב, טוב, הוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא, הוא מסתבך. הרכב הזה מעולה, לא נהגת טוב, זה תקלה. אבל אומרים שככה הוא ברא את האדם. למה? כדי שתהיה בחירה חופשית. אם יש לי רק יצר טוב, אין בחירה חופשית. גם אם יש לי יצר רע, אבל אין בחירה חופשית. אז הוא רוצה שתהיה לי בחירה חופשית. אדם אומר, אני מסכן, אני נכשל, יש לי יצר רע, איזה מיר. בוקר טוב. עכשיו גילית שיש לך יצר הרע?
כדאי להתעדכן מדי פעם על בריאת העולם, שנבראת כזה מוכב. צריך להתעדכן. אבל הוא נורא חזק יצר הרע. תראה, זה הנטיות שלי, ואני רק מכיר עם כל הנאומים האלה מעיפים. יש לך נטיות כאלה, יש לך נטיות הפוכות, יש לך בחירה חופשית. אבל אני לא ידעתי אם נטייה להתחתן עם גברים ולא עם נשים. כן, אנחנו יודעים. אבל גם נולדת עם נטייה להיות טהור וקדוש. וזה אתה מחליט. זה מאפשר את הבחירה החופשית. כלומר, המלאכים מתווכחים, הוא טוב הוא רע, הוא טוב הוא רע. אומר הקדוש ברוך הוא, מעולה, מעולה. זה בדיוק מה שרציתי. יכול להיות שלמלאך שהוא חסד, הוא רוצה שיברא אדם שהוא רק חסד. למלאך ששמו מחלוקת, שלום, שלום. אבל הקדוש ברוך הוא לא שואל. הוא אומר, כן, אז זה אתם דנים? הנה, זה מה שאני עושה. אם הוחלט שיברא, זה כך. הוא מוכר, הוא דו כותבי. ועל פי זה, הוחלט. היה כדאי שיברא? או לא היה כדאי? עכשיו נדון. לאור התנהגותך. או כדאי ש... תמשיך או לא? כי החוזה נגמר. החוזה נגמר. עכשיו יש שאלה. To be or not to be? להיות או לחדול? להיות. עכשיו אתה נידון. בלי תירוצים. ברור לבוקר. ומכאן, לדבר השלישי, שופרת. השופר אומר, שאלה כבדה, מה השופר אומר? השופר לא אומר. הוא משמיע קול, טו-טו-טו. זה אפילו לא מוזיקה. זה כלי פשוט, טבעי, עולי גרושים. קניתי 4 שופרות לילדים שלי, מאוד 30 שקל כל שופר. בית חבד שופ, בדור. 30 שקל. והוא תוגע טוב מאוד, כמו זה. אבל מה הוא אומר, השופר? אני אומר פה שיעור, אומר דברים, דברי תורה, בסדר. אבל השופר הוא לא אומר כלום. הוא אומר, טו-טו-טו-טו. מה זה? מה זה צריך להיות? אומר רבה בלכות תשובה, גזירת הכתוב. אין פה תוכן. זה אפילו לא מוזיקה. אין לה מוזיקה. יש מוזיקה שמרוממת את הנפש, מזככת את הנפש, המוזיקה פועלת על האדם. אבל מה פה? זה אין מילים. תשובה. מילים זה טוב. מילים זה מעולה. האדם המדבר. נפש, רוח ממללה. שיש בו דעת ודיבור. אבל המילים יכולים להיות רק מילים. יש נשמה למילים. יש הבנה למילים. מעשה בפרופסור לדידקטיקה. זה המדע החינוכי, איך להסביר יפה דברים. שיבין, הסברתי משהו לסטודנטים, ראיתי ביניהם שהם לא הבינו. הסברתי פעם שנייה בתוספת מאמץ אדיר, ראיתי ביניהם שעדיין לא הבינו. פעם שלישית, רואי, תמצתי להסביר, ופתאום, קליק, הבנתי. אני הבנתי. כלומר, הוא אמר את זה הרבה פעמים.
אבל עכשיו הוא יפה. אמר לי תלמיד חכם אחד, מוצאי שבת זה, רבינו הרב ציודה דיבר על שבת וראש חודש וזה, דברים נפלאים. אמרתי, מה, מה? הוא דיבר על זה כל כך הרבה פעמים. אבל הפעם הבנתי. תפסתי את הלפני. בספר ראש מילים של הרב קוק. א', זה ללמד, בארמית. גם עברית, אלפי מבינה. וא', זה אלף. כלומר, תאריך הלמידה הוא מרובע. אחד, עשר, מאה אלף. יש מה שאני חושב, יש מה שאני מדבר, ויש מה שהשני קולט. מה שאני חושב, אני לא מצליח לדבר הכל. 10%. ומה שאני מדבר, הוא לא יכול לקלוט את הכל. 10%. יותר מזה. מה שיש לי בראש, אני לא מצליח לחשוב את הכל. אני לא מצליח לחשוב מחשבה גלויה את המחשבות הסמויות, 10%. נגיד מתוך 1,000 סמויות, 100 גלויות, 10 דיבור, 1 משהו קלט. כלומר, פה יש דבר מעניין. לא כל מה שיש בראש של האדם, הוא מצליח לחשוב. לא רק לדבר, לחשוב. מה למשל יש לו שהוא לא יכול לחשוב? הנשמה. הנשמה מדברת או לא? כן, היא מדברת. מדברת כל הזמן. ומה היא אומרת? מדברת בלימים, מילים של נשמה. לפעמים יש פירורים טובים, תעשה תשובה. כלומר, זה השופר. זה מעל הדיבור, זה אפילו מעל המחשבה. זה הדבר הראשון. זה כל הנשמה. אני אשתכנת רדיו כזאת, כל הנשמה. זה כל הנשמה. עכשיו, קודם אמרת, יש יצר טוב, יש יצר רע. לא, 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 לא. יש יצר טוב, יש יצר רע, ויש נשמה. זה דבר שלישי? בוודאי. ספר, ילד קטן, ידוע. יש לו יצר טוב כשהוא נולד, יצר רע כשהוא נולד, יצר טוב בגיל בר מצווה. אז הוא מסכן עד אז. מה אתה רוצה ממנו? יש אפילו סיפור על יונתן אלישיץ. אמר, כשהייתי ילד קטן, כל פעם שבא יצר הרע לפתות אותי, אמרתי לו, עצור. אסור לי לשמוע צד אחד בלי לשמוע את הצד השני. ככה זה בבית דין. חכה שיבוא היצר הטוב, ונדבר. אז יש, תניא פרק א', הנפש התחילה, הנפש האלוקית. יצר טוב, יצר רע, מלחמה. הנפש הטמאה, הנפש הטהורה. אבל הנשמה, היא לא בעסק. הנפש זה הפסיכולוגיה של האדם. פסיכופיזיוביולוגיה. הנשמה זה חלק אלוקה ממעל. הנשמה היא טהורה. עכשיו הבנתי. יש לי מאבק קשה. בין הנפש האלוקית והנפש הבהמית. הם שקולים. אני יכול לנצח. דווקא בגלל שהם שקולים. אם לא יהיו שקולים, יש יותר יצר רע, אני אבוד. זה יצר טוב ואין מה להילחם. הם שקולים. אבל אני יכול לעשות לי בן ברית. איזה בן ברית? הנשמה. ואז אני מנצח, אבל הנשמה, אני לא מבין מה שהיא אומרת.
הנשמה, כל שופר זה כל הנשמה. גם השופר אני לא מבין מה שהוא אומר. הרמב"ם אומר, נכון, זה גזירת הכתוב, בכל זאת, רמז יש בו, הוא ישני מתרדם אתכם. זה נכון, אדם ישן, עושים לו טו-טו-טו, מתעורר, אבל מה השופר אומר? השופר אומר הרבה דברים. השופר אומר 10 דברים, אומר רבי סעדיה גאון. אנחנו נספק בשתיים. השופר אומר, של אברהם אבינו, מסירות נפש של אברהם אבינו, ומתוך כך מסירות הנפש של עם ישראל לכל הדורות. כישרון, בניין פנימי של מסירות נפש. הרבה. מסירות נפש לא לעבוד עבודה זרה ולהצטרף על קידוש השם. מסירות נפש לעלות לארץ, מסירות נפש ללכת לצבא. הרבה מסירות. זה מהות עם ישראל. אבל אני לא צריך כל רגע מסירות נפש. לא באים נוצרים ואומרים לי, תעבוד עבודה זרה. תגיד לו, תעבוד בעצמך. לא, גם זה אסור. אבל מה? אבל אדם הוא מוכן למסירות נפש. בספר, בסוף סידורים אשכנזים, יש דבר שנקרא לפעמים נספר צטל קוטן, פתק קטן של רבי אלימלך מדיז'נסק. לא להרבה ברבי אלימלך מדינו. אדם יש לו זמן פנוי, הוא חכה בתור במכולת. תחשוב שאתה נמצא מול אש גדולה, מורים לך, או שאתה עובד עבודה זרה, או שזורקים אותך לאש, תזרקו אותי לאש, זורקים אותך לאש, ואתה מדמיין שאתה נשרף באש. אז אתה מכיר מצוות. צרפת בכל נפשך, אפילתי נפשך. חריף. אמר המלאך שהתגלה לרב יוסף קארו, המגיד, אם אתה תתעלה בקדושה, אתה תזכה לשרף על קידוש השם, כמו שלמה ידידי. שלמה ידידי זה רבי שלמה מולכו, הם למדו יחד בישיבה באנדרינופולי, אני חושב. אבל רבי יוסף קארו לא נשרף על קידוש השם, נכון. אז הוא לא התעלה. הוא היה מוכן כל רגע לקידוש השם. אם אומרים ליהודי, תנשק את הצלב ונזרוק אותך לאש, תזרוק אותי לאש. קום לתפילה, אני אגיד. זה פה איזה פרדוקס, אומר ספר התניא. נכון. אז תחשוב על מסירות הנפש. זה פורץ גבולות, וזה מפרק מריצה. דבר שני, שכל השופר אומר, אומר, שמעת על מתן תורה? כל שופר ממש במתן תורה. לא רק עיל, עיל זה גנוז. וכל השופר חזק מאוד. ויחרת כל העם. והיא כל השופר הולך וחזק בו. הכל השופר הזה, זה הכוח של הגילוי האלוקי, שאחר כך מתגלה בתורה. אז בשביל מה נצא כל שופר? יש לי תורה. לא! אילו הביא אותנו להר סיני, ולא נתנו את התורה דיינו. מעמד הר סיני זה דבר אחד, ומתן תורה זה דבר שני שנובע מן האחד. מעמד הר סיני, אתה עומד מול ריבונו שלנו ושומע כל השופר. אחר כך כל השופר מתרגם בתורה. אז זה כל שופר שני. זה כל אלוקי שאומר לך תורה, תורה, תורה. הקול הזה הוא בוקע מתוך הנשמה. תוקעים פה בבית הכנסת, אבל הקול השופר הזה מעורר את השופר של הנשמה. אז יש לי בן ברית.
במלחמה הזאת, שהיא מלחמה מאוד קשה. אבל הנשמה עוזרת. הבעיה שהנשמה היא גנוזה. היא מחוסה במסקים חוצצים. כל השופר הוא קול פנימי אלוקי עליון נשמתי. על ידי זה אדם מנצח. ואדם עושה תשובה. זה הדבר השלישי. השופרות. בעזרת השופרות, תשובה. בעזרת השופרות, יום הדין. מלכויות, יש מלך. הוא ברא את העולם. יש מטרה בעולם, יש תפקיד בעולם. יש חובה בעולם. חובתו של אדם בעולם. בית, זכור. שנברא עולם, שנברא אדם. זוכר איך נברא אדם. קו, טוב ורע, יצר טוב, יצר רע, מלחמה, מלחמה. זוכר. מתוך כך, שופרות, הדין, והדין על התשובה. התשובה, בזכות כל השופר, כמו של הרמב״ם, יכול שוב. עד כאן, שנה טובה, תשובה טובה, מלכות השם טובה, שופר טוב. מה יהיה אחרי ראש השנה? אנחנו לא יודעים. הקדוש ברוך הוא יחליט. שלום.